שלום וברכה. בפרשת השבוע, פרשת בראשית, התורה מספרת על בריאת אדם הראשון, וכך נאמר, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. המילה אל פירושה בעברית כוח, עוצמה. אז מדוע אלוהים בלשון רבים? מכיוון שהוא בעל כל הכוחות, אף על פי שהוא יחיד, כמו שכתוב בלשון יחיד, ויברא. ויברא אלוהים את האדם בצלמו. אבל הפלא הגדול הוא שבפסוק שלפני כן נאמר, ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים וכו'. מה פירוש נעשה? לשון רבים. נכון שמכל התורה מוכח שהאלוקים עצמו הוא יחיד, אבל למה נעשה בלשון רבים? חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו כאן עד כמה חשובה מידת הענווה. הוא מתייעץ עם המלאכים, הוא אומר להם, נעשה אדם, מה דעתכם? בואו נעשה ביחד, אף על פי שבפועל כתוב אחר כך ויברא, הוא עשה את הכל לבד. כלומר, היה שווה לקדוש ברוך הוא לקחת סיכון כביכול, שאנשים עלולים לטעות ולומר נעשה, אולי יש כמה, אבל הוא סומך על התבונה שלנו שנראה בכל התורה שהוא יחיד, והמילה אלוקים היא בעל כל הכוחות, יש כוחות שונים בעולם וכל הכוחות נמצאים אצלו. אבל העיקר שנלמד את היסוד הגדול הזה, עד כמה חשובה מידת הענווה בכל אדם, שאם האלוקים בכבודו ובעצמו מתייעץ, משתף, אומר למלאכים, בואו נעשה. קל וחומר שכל אחד מאיתנו, ביחסי עובד מעביד למשל, אסור למעביד לגשת לעובדים ולומר, אני כאן הקובע ואני השליט ואתם תעשו את כל מה שאני אומר. גם אם הוא לא אומר את המילים האלה, אבל אם זה המסר של סגנון הדיבור שלו, הרי זה לא ראוי, התורה מלמדת אותו, אפילו האלוקים בכבודו ובעצמו, שהוא ברא את המלאכים, הוא אומר להם, נעשה אדם. מדוע דווקא עליהם? רש"י מביא את דברי חז"ל, שמכיוון שהאדם דומה במידה מסוימת למלאכים, הם עלולים לחוש כמין קנאה, יש כאן מתחרה. לכן הוא אומר להם, בואו כולנו יחד. כמו שידוע היום בפסיכולוגיה של ילדים, כשילד קטן נולד במשפחה, נולד תינוק, ויש ילד גדול ממנו, בן 3, בן 2, בן 4, והוא עלול לחוש קנאה, עד היום הייתי לבד כאן, ויש מישהו שנכנס כעת לעולם שלי, הוא לקח לי את ההורים, הם מתייחסים אליו יותר מאשר אליי, אז יש כלל גדול, תשתף את הילד בטיפול בתינוק החדש שנולד. כשהאימא אומרת לילד הגדול יותר, בוא תביא את המוצץ, תיתן לו. יש כאן משחק יפה שהתינוק הקטן נתן לך במתנה, בילד שהמילים האלה מדברות אליו בגיל מסוים. תביא לי את הטיטול, בוא יחד נעזור לתינוק הזה שהוא כל כך כעת לא נקי. כשהילד שותף בטיפול בתינוק הקטן שנולד, הרבה יותר קל לו להתמודד עם הקושי, הוא מרגיש שאין כאן מתחרה, אלא כולנו ביחד עובדים. כך גם ביחסי עובד מעביד, הרבה יותר קל ונוח לעובדים לעבוד עם מעביד שמשתף אותם, נותן להם את המחמאות שלהם, מרומם אותם, בואו כולנו ביחד ולא שאני מעליכם. וכך בכל תחום. כאשר האדם מרגיש שותף, הוא מרגיש שמכבדים אותו, מייקרים את דעתו, כך הוא יותר מוכן להתמסר ולהשקיע. ואת היסוד הזה רואים כאן בפרשה, נעשה אדם. המלאך מאוד דומה לאדם. הרמח"ל במסילת ישרים ובספרו דרך השם מסביר שהאדם נברא עם כוח הבחירה. יש לאדם יכולת של בחירה. זה מה שכתוב אחר כך. בצלם אלוהים עשה אותו. האדם לא דומה לאלוקים בחיצוניות שלו. הרי לבורא אין גוף ואין לו דמות הגוף. אז מה פירוש נעשה אדם בצלמנו כדמותנו? בדמותו של האלוקים. הרי מיסודות היהדות שאינו גוף ולא דמות הגוף. אי אפשר לתאר את האלוקים כמו שיש כאלה שסבורים בבגרותם, כמו שחשבו בילדותם, שהאלוקים הוא איזה סבא זקן שיושב שם על ענן מסוים ומסתכל מלמעלה. האדם לא יכול לתפוס את המציאות האלוקית. מלוא כל הארץ כבודו. המקובלים ממשילים את כל הבריאה על דרך המשל המאוד רחוק, כמו שניקח ספוג ונזרוק אותו לאוקיינוס אינסופי. הרי הספוג הקטן הזה מלא במים, ספוג ומוקף במים. כך להבדיל, האור האלוקי מקיף את הכל, ממלא את הכל,
אפילו לדומם יש נפש, אומר הארי, כי יש רוחניות וחיות בכל דבר, כי החומר הוא רק מעטפת. אז מה פירוש שהאדם דומה לאלוקים שברא אותו? מסבירים גם המקובלים וגם הרמב״ם, אף על פי שלא עסק בקבלה, כך הוא כותב בתחילת ספרו מורה הנבוכים, שהאדם דומה לאלוקים ביכולת הבחירה שלו. כשם שהבורא קובע לעצמו מה לעשות, כך הוא נתן לאדם את היכולת שיעשה כהבנתו. האלוקים אומר לו, תשמע, תעשה כך, אתה תרוויח, אחרת תפסיד. אבל יש לאדם את הבחירה. הוא לא מתוכנת כמו רובוט. המלאך, למשל, הוא יצור רוחני ללא גוף, ואין לו בחירה. מלאך פירושו שליח. יש לו תפקידים. התנך מספר על גבריאל, מיכאל, יש מלאך שנקרא סמך מם, שתפקידו להכניס מחשבות לא טובות לאדם, לפתות, להדיח, אבל אין להם בחירה. לעומת זאת, האדם נברא נשמה בתוך גוף, ויש לו בחירה, בזה הוא דומה לאלוקים. וזה נועד לטובתו. כמו שהגמרא אומרת, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. היראת שמיים היא לא בידי האלוקים. הכל בידי שמיים, פרנסה, בריאות, חוכמה, יופי, אלה דברים שהם בידי שמיים. אבל דפוסי ההתנהגות שלנו נתונים לאדם. האדם יכול להפריח את חייו, לרומם אותם, לחנך את עצמו, לעצב את אישיותו, להיכנס למסלול חיים טוב ובריא, ויכול מצד שני להרוס את עצמו, להרוס את העולם, מה שאין כוח לא לבעלי חיים ולא למלאכים. בעל חיים כמו פרה למשל, היא לא יכולה לפוצץ את כדור הארץ באטום, היא יכולה לאכול קצת עשב, לא יותר מזה, אבל האדם יכול לבנות את העולם ויכול להרוס את העולם. וכאשר הוא מתבונן בדברים, לוקח לעצמו את ההבנה עד כמה הוא גדול, הוא נברא בצלם אלוקים, והוא משקיע בעצמו לבנות את אישיותו, יודע גם את דרכי הענווה, להתייעץ עם האחרים, לרומם את האחרים, לשתף אותם, כך יכול להגיע לחיים טובים ומאושרים. תודה רבה ושבת שלום.